נתן. השנה הזאת זו שנה שאנחנו מציינים עשור לכמה וכמה מהאהובים ביותר, לנעמי שמר, לאהוד מנור, לעוזי חיטמן וגם ליוסי בנאי. נתן יונתן מת 10.5 שנים לפני זה, אבל עדיין הוא כמובן בחלקת הגעגועים ואהבה הגדולה. אני מזמין את גבי ארגו, שותפתי לסדרה, בבקשה, ואיתה יחד את דפנה זהבי ואת צביקי לוין, ואתם בהחלט מוזמנים להצטרף, נקרים את כל השירים האלה שלנו כאן. יליד קיוב, 1923. ההורים היו בהכשרה ציונית לקראת עלייתם לארץ. ויום אחד כך מספר נתן לאחיו לשיריו, יום אחד הוא נעלם, היה ילד בן שנתיים, הוא נעלם. ועברה שם שיירה של צוענים, וכמה שאנחנו לא רוצים להיות גזענים, נמסר שהצוענים חטפו את הילד הבלונדיני הקטן ולקחו אותו איתם. רצו אחריהם, רדפו אחריהם, והפעם אכן זה היה נכון, מצאו אותו על העגלה והחזירו אותו. אחרת היה לנו אולי היום ערב לזכרו של משורר צועני ידוע, אבל נתן הגיע, הוא הגיע לארץ ב-1925 לפתח תקווה, גר שם ואחר כך במושב מעש, הלך לבית הספר של רוזה כהן, הלוא היא אמא של יצחק רבין, שניהלה את בגבעת השלושה, את בית הספר, הוא היה שם בין התלמידים. כאן אנחנו כמובן רואים את יצחק רבין, אחותו, את המשפחה של המורה רוזה. הוא הרבה מאוד הרבה לשוטט ליד מבצעת אנטיפטרוס, שגם יחזור בכמה לשיריו כילד, ולימים הפך למדריך השומר הצעיר, בפתח תקווה, אחר כך בתל אביב, בין חניכיו הרבים, אתם רואים אותו כאן, כמובן זהו נתן, בין המדריכים הרבים של תנועת השומר הצעיר, היה גם בין התלמידים, היה גם מישה אשרו, הילד מפתח תקווה, שהיה אחד מחניכיו. אז השירים ששרו חניכי השומר הצעיר, ולא רק הם בכל הארץ, היו כמובן שירים רבים שכתבו אנשים מבוגרים ממנו, אבל גם הוא כבר התחיל אז לכתוב, לתרגם, לאבד להם שירים שהם שירים שככה עברו בכל הארץ, ואחד מהם אנחנו כולנו מכירים, דוגי נוסעת. הנה אגב כתב היד, סליחה, כתב היד של נתן. הפרוג'קטור, כן. זה מסנדר. מעליך. רגע אחד, יש פה איזשהו עניין עם אור, שמישהו יכול לטפל בזה עכשיו? איזה אור? מעל דן? מעל דן, מעל דן. משהו מעל דן. אקסבל סדין. אנשי תאורה, אני חושב את הכל בזה כמה שאתם יכולים? זה הקוורצים מאחור, מאחור, אז אם מישהו יכול לראות את הקוורצים, בסדר? יופי, תודה רבה. ובכן, זהו כתב ידו של נתן בשיר דוגית נוסעת. היה תמיד ויכוח גם בתנועות, האם זה דוגית נוסעת או דוגית שטה, כי הלא דוגית שטה.
אבל נתניהו אותם, אני כתבתי את השיר דוקי נוסף, וכך גם נשיר את זה כרגע, שיר רוסי של לב שוורץ, היהודי כמובן, צביקי ודפנה בבית. יש אומרים שזה בדיוק מה שמתאים למה שקורה במקום לא רחוק מכאן. הילד, הדוגית הנוסעת, מלאכיה נרדמו וכדומה, אגום עיניים. והנה אנחנו כרגע עוברים אלה מהשירים כמובן הרוסיים, אבל אני רוצה כרגע, אנחנו נקפוץ כמובן בימי מלחמת השחרור, הפלמ"ח, הנה כאן שוב יצחק רבין וחבריו, וגם נתן יחד עם חיים גורי, כותבים אז הרבה מן השירים, שהלוחמים שרים ליד המדורות וצועדים גם לאורם. הנה נשמע כרגע שיר אחד מהשירים האלה, אבל עם תום המלחמה נתן שהצטרף לקיבוץ שרית כבן השומר הצעיר, היא במשך הזמן הפך גם לעורך, עורך סדרת השירה של ספריית פועלים. הרבה מאוד ספרי שירה הוא הוציא, ביניהם גם את ספר שיריו הראשון של ארז ביטון, שזכה השנה כמובן בפרס ישראל. אז אנחנו נשמע כרגע מבין השירים, הוא גם סובב בעולם, מוזמן להרצאות, אולי משהו מן המשיכה הזאת אל הצוענים או אל אחד אניטה מהדהד גם בשיר הבא. השיר הבא שאותו כבר הלחין נחום מימן, מי שהיה בהחלט המלחין הבולט ביותר, יש להם למעלה מ-80 שירים יחד. השיר נקרא שיר אהבה ישן על אניטה בכוח.
ברבים משיריו של נתן יונתן. אני הכרתי אותו היטב, הוא היה גם איש הומור, אוהב לצחוק, אבל היו כמובן כמה מאורעות בחייו, ובראש ובראשונה, אותה שבת ראשונה של מלחמת יום הכיפורים. באותה שבת, נתן היה בן 50, זה היה יום הולדתו 50, נודע לו, מספר שעות אחר מכן, שבאותה שבת, במוצב על שפת התעלה, בנו הבכור ליאור, נפל בקרב. ליאור, בחור יפהפה, צלם נהדר, נתן מציע אחר כך כמה מספרי הצילומים שלו. אין ספק שזהו חותם שמטביע בנו שלו ובנה של צפירה משרים, וחלק מהשירים אחר כך הם כמובן בסימן אותה תוגה, אותו שכול בין המלחינים, והיום אנחנו נשמע כמה וכמה מלחינים שהפליאו לקלוע לנימה הלירית, האישית מאוד, שנתן היה גם מוני אמריניו, יש לך. אחרי אותה שבת של מלחמת יום הכיפורים, אני התבקשתי להכין תוכנית לטלוויזיה, תוכנית קצת אופטימית לאהוב באביב. ואני ססתי מאוד, רציתי מאוד להזמין את נתן וצפירה לאולפן, לא ידעתי אם יסכימו לבוא. אני את נתן הכרתי כילד שקורא במשמר לילדים
את שיר נבל מיכל, שירי הילדים המקסימים שלו. את צפירה קראתי בהארץ שלנו, היא הייתה שם מבקרת וכותבת על חייהם של מלחינים, ואני צלצלתי לנתן את צפירה ושרית ושאלתי אם הם יהיו מוכנים לבוא.